משביעים את הלב. שלום וברכה, ערב שבת קודש, פרשת כי תבוא, דיבורים של אמת, הערות לנשמה מתוך כתבי השפת אמת, עונה שנייה בסייעתא דשמיא. פרשת השבוע, פרשת כי תבוא, כוללת בתוכה נושאים רבים, מצוות ביקורים ומקרא ביקורים, וידוי מעשרות ועוד. אך במרכזה של הפרשה נמצאות הברכות והכללות. וזו גם הסיבה שפרשת כי תבוא נקראת תמיד לפני ראש השנה בבחינת תכלה שנה וכללותיה. אולם אנחנו לא נעסוק בכללות אלא דווקא בברכות. סדרת הברכות בפרשה נפתחת בפסוק הזה. והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, ונתנך אדוני אלוהיך עליון על כל גויי הארץ. ואזי בעקבות אותה השמיעה של והיה אם שמוע תשמע, מבטיחה התורה את כל ההבטחות הטובות, שתזכה אתה ושאיתך יזכה עם ישראל כולו לכל הברכות האמורות בפרשה. ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. נבקש להתמקד כעת בהבנת הביטוי הראשוני, אם שמוע תשמע. מדוע לא מספיק לומר אם תשמע? מה זה אם שמוע תשמע? מה פשר הכפילות הזאת? אומר המדרש רבה כאן דבר מעניין מאוד. זהו שאמר הכתוב במשלי פרק ח', אשרי אדם שומע לי לשקוד על דלתותיי יום יום, לשמור מזוזות פתחיי. נשים לב שכמו בפרשה כך גם בפסוק במשלי מוזכר העניין של השמיעה, אשרי אדם שומע לי. אבל מלבד העניין של השמיעה, בפסוק הזה בולטת גם הנקודה של הכפילות. קודם כל דלתותיי, כן, דלתותיי בלשון רבים. לאחר מכן גם כן נזכר העניין הזה של יום יום, כפילות. ולבסוף מזוזות פתחיי גם כן בלשון רבים. אומר המדרש, מהו אשרי אדם שומע לי? אמר הקדוש ברוך הוא, אשריו לאדם בשעה ששמועותיו לי. את הדבר הזה עוד ננסה להבין. ממשיך המדרש ואומר, מהו לשקוד על דלתותיי? אמר הקדוש ברוך הוא, אם הלכת להתפלל בתוך בית הכנסת, אל תעמוד על הפתח החיצון להתפלל שם, אלא הווי מתכוון להיכנס דלת לפנים מדלת. זה הדלתותיי לשון רבים, לשקוד על דלתי, אין כתיב, לא כתוב דלתי, אלא על דלתותיי, שתי דלתות. ומסיים המדרש ואומר, ולמה כן? שהקדוש ברוך הוא מונה פסיעתך, פסיעתך פנימה את שתי הדלתות, ונותן לך שכר. באמת, כמו שאמרנו, צריך להבין מה זה העניין הזה של שמועותיו לי, אשרי אדם ששמועותיו לי, וגם מה עומק העניין של השני פתחים, דלת לפנים מדלת. אמנם יש הלכה כזאת בשולחן ערוך סימן צדיק, שכאשר אדם בא לבית הכנסת, אסור לו לעמוד בפתח, אלא הוא צריך להיכנס בשני פתחים, או בשיעור של שני פתחים, כמו שמסביר שם השולחן ערוך והמשנה ברורה, אבל גם כאן צריך להבין מה העניין בזה. השפת אמת עוסק במדרש הזה ובעניין הזה של השתי דלתות, דלת לפני מדלת, בתורות רבות בפרשת כי תבוא, שנה אחר שנה אחר שנה. נראה ראשית את דבריו בתורה לשנת תפריש למד ג', אומר השפת אמת כך, פירוש שמועותיו לי, כן, מה זה שומע לי ששמועותיו לי? להיות מוכן תמיד לקבל ולהאזין את דברי השם יתברך. כלומר, הנקודה הראשונית היא שהאדם עם מוכנות לשמוע את הקריאה שהקדוש ברוך הוא קורא לו. הוא ממשיך השפת אמת ואומר, מהי אותה קריאה? שיש בכל דבר כל השם. מה זאת אומרת שיש בכל דבר כל השם? אומר השפת אמת שכל דבר במאמר נברא ונגנז בו כוח דבר השם. המשנה באבות בפרק ה' מלמדת אותנו שהעולם נברא בעשרה מאמרות.
ולכן מוסיף השפת אמת ואומר במקומות רבים שאם העולם נברא בעשרות, אז כוח הדיבור של אותם מאמרות נשאר טבוע, נשאר משוקע בתוך מעשי הבריאה. וממילא מי שירצה לשמוע, יוכל תמיד לשמוע. יוכל תמיד לשמוע את דבר השם מדבר אליו מתוך העולם. אלא שהעניין הזה, הדיבור הזה, הוא גנוז, הוא תמון, וזה כבר מחבר אותנו לעניין של הדלתות. אומר השפת אמת, וזהו שצריכים למצוא הערה הגנוזה כנל. ויש פנימיות יויתר ויויתר עד לאין שיעור. כלומר, באמת, במבט פשוט, לא שומעים כלום, לא רואים כלום. העולם נקרא עולם מלשון העלם. רק בעזרת מבט פנימי ועמוק ניתן לראות שיש כאן דלת שצריך לפתוח אותה, וכך ניתן להתחיל לשמוע. אבל גם אז כששומעים, גם אז כשהדלת נפתחת, צריך לדעת שיש פנימיות יויתר ויויתר. כלומר, זה נכון שאתה שומע משהו, באמת שמעת, באמת השגת, אבל תדע שיש עוד הרבה הרבה שלא שמעת. ואומר השפת אמת, וזהו שאמר דלתותיי בלשון רבים, שלא יסבור, כלומר שלא יחשוב האדם שכבר בא להאמת, שהוא כבר הגיע לאמת המוחלטת, שהוא כבר נכנס בכל השערים, הכל פתוח לפניו. רק לידע תמיד שעומד אצל הפתח. אתה פותח דלת אחת, אתה חושב שאתה בפנים, ואז אתה רואה דלת נוספת, אתה מבין שאתה בחוץ. אדם כבר נפתחת לו הדלת, הוא חושב שהוא בפנים, הוא באמת צודק. הוא באמת הרבה יותר בפנים ממה שהוא היה קודם. אם הוא יסתכל החוצה, הוא יראה שהוא בפנים ויש אנשים אחרים שנשארים בחוץ. והדבר הזה גם בהחלט יכול להביא אותו לגאווה פסולה כלפי אותם אנשים. הנקודה הזאת מודגשת מאוד בתורה לשנת תפריש למדבב שעוד מעט נראה. אבל אז האדם מסתכל קדימה. במקום להסתכל אחורה הוא מסתכל קדימה, וכשהוא מסתכל קדימה הוא לא רואה את הדלת שהוא פתח, אלא את הדלת שלפניו שהיא עדיין סגורה בפניו. ואז הוא קולט שאומנם במובן מסוים הוא בפנים, אבל במובן אחר עמוק יותר הוא עדיין בחוץ, וממילא אין לו שום דבר להתגאות על אותם אלה שמחוץ לדלת הראשונה. שפת אמת שם בתורה הזו לשנת תפריש למדבב כותב כך, שאם זוכה אדם להשיג השגה בלב, כמו שאמרנו, אם נפתחת לו איזה דלת, צריך לשמור שלא לבוא חס וחלילה לידי גסות, ידי גאווה ביחס לאלו שבחוץ. רק להיות יודע ברור כי עודנו עומד אצל הפתח. כי באמת, ממשיך השפת אמת שם ואומר, עיקר פתיחות הלב, עיקר היכולת של להיכנס עוד ועוד פנימה היא על ידי זה שיודע שפלותו ויזכור הממוטעל וכמה הוא רחוק מהאמת. רק מי שמרגיש רחוק יכול להתקרב. מי שחושב שהוא כבר קרוב מאבד את כל המוטיבציה להתקרב, ואז הוא נשאר באמת רחוק. והאמת היא שזה תהליך אינסופי, דלת לפנימי דלת, דלת לפנימי דלת, לפנימי דלת, לפנימי דלת, עד עולם. באמת התקדמת התקדמות אמיתית, אבל גם לא פחות מזה באמת, אתה עדיין תמיד נשאר בחוץ. ואז ממשיך השפת אמת ומפתח את זה לרעיון חסידי מדהים. אומר השפת אמת דלת, למה דלת נקרא דלת? ודלת מלשון דלות. מי יכול לפתוח דלת? מי יכול להיכנס? רק מי שמרגיש דל, רק מי שמרגיש בחוץ. המפתח לפי דברי השפת אמת לפתיחת הדלת היא תפיסת הדלות, הדלות העצמית של האדם. שעל ידי זה, כפי שהוא אומר, נפתח לו דלת לפנימי דלת, כנזכר. הוא מוסיף עוד השפת אמת ואומר, שמלבד הקריאה של השם אלינו שנמצאת בכל העולם, באותן עשרה מאמרות, כמו שאמרנו קודם, ישנה עוד קריאה,
המגיעה מתוך האדם עצמו, שהרי בתוך כל אחד ואחד מאיתנו ישנה נשמת חיים, נשמה של חיי עולם נטע בתוכנו ולשונו, ובפרט באיש ישראל יש נשמת חיים ששומע תמיד כל התורה. רק שגם זה נסתר לאדם, זה מדהים, גם במה שבתוכנו, גם על הנשמה שבתוכנו יש לנו דלתות. יש לנו הרבה הרבה דלתות, אנחנו לא מגיעים לעצמנו. לא רק שאנחנו לא שומעים תמיד את כל השם בעולם, לפעמים אנחנו גם לא שומעים את כל השם מתוכנו. ויש לנו הרבה דלתות לפתוח. והמפתח לפתוח את הדלתות, אומר השפת אמת, זה הדלות, דלת מלשון דלות. מי שדל יכול לפתוח דלת. עכשיו ניתן לחזור לפסוקים בפרשה, והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך. אומר השפת אמת, וזהו שאמר אם שמוע תשמע, שישמע את הנשמע לו. כלומר, את מה שבעצם אומרים לך. שפת אמת מוסיף פה איזה ביטוי ביידיש, צו דם הרן דם דר הר, כלומר לשמוע את מה שמשמיעים לך. השמועה נשמעת, היא נשמעת לך, רק צריך שאתה תקשיב לה. נשוב לדברי המדרש. המדרש מסביר גם את הסיפה של הפסוק, לא רק את הרישה של אשרי אדם שומע לי לשקוד על דלתותיי, אלא גם את הסיפה של הפסוק, לשמור מזוזות פתחי. כך שנינו במדרש. מהו לשמור מזוזות פתחי? אלא מה המזוזה אינה זזה מן הפתח? כך לא תהא אתה זז מבתי כנסיות ומבתי מדרשות. אם תעשה כן, דע שאתה מקבל פני שכינה. מה זה העניין הזה של הלא לזוז? המשחק מילים הזה של לזוז ולשון מזוזה, לזוז מבתי כנסיות ומבתי מדרשות. ממשיך השפת אמת את התורה של שנת הפרש למד ג' ואומר כך. פירוש שצריך האדם להיות מוכן תמיד, בלי הפסק, רק לשמוע דבר השם יתברך. וממילא נפתח לו כשיש את רצון. רק שיהיה האדם עומד תמיד אצל הפתח. צריך לדעת, אומר השפת אמת, לא תמיד נכנסים בדלת, לפעמים נשארים בחוץ. לא תמיד חווים התעלות, לא תמיד חווים התרגשות. גם בעבודת השם יש לפעמים ימים אפורים. אדם יכול לומר לעצמו, אז תקראו לי כשיש משהו מרגש. תקראו לי כשנפתח הפתח, אני אגיע לנעילה, אני אגיע לכל נדרי, אני אגיע לסוף הושענא רבה. אומר השפת אמת, לא. מי שרוצה להשיג, מי שרוצה שבאמת ייפתחו לו דלתות, צריך להיות כל הזמן על זה. גם בזמנים שנשארים בחוץ. כמו המזוזה שהיא כל הזמן נמצאת על פתח הדלת. ואז כשזה נפתח, כשיש עת רצון, אז האדם ישר נכנס. אם האדם רק יחכה לימי סי להתרגשויות גדולות, הוא לא יגיע לכלום. זה רק פולקלור באלמה. הוא מסיים השפת אמת. השפת אמת מסיים עם מה שהוא פתח. עם אותו עניין של שומע לי ששמועותיו לי. אומר השפת אמת, מה זה שומע לי ששמועותיו לי? ששמועותיו לי שכל החושים יהיו מוכנים לקבל ולהאזין דבר השם. ולא לדבר אחר. זה העניין של המזוזות, זה העניין של הדלתות, זה העניין של השמיעה האמיתית. רק ככה אפשר להצליח באמת. אנחנו נמצאים עכשיו בימי אלול, חודש הרחמים והסליחות, ולמנהג חלק מהעדות תוקעים בכל יום בשופר. יש כאלה שתוקעים בתפילת שחרית, ויש כאלה שתוקעים בשופר בסליחות. והיותר מזה, אנחנו בדרך לקראת היום הגדול, יום ראש השנה, בעוד שבועיים בדיוק. יום ראש השנה הוא יום שהוא כולו יום של שמיעה, לשמוע כל שופר. וממילא כהכנה לכך, גם בחודש אלול וגם לקראת ראש השנה, עלינו להרגיל את עצמנו ולהרגיל את האוזן שלנו, להיות שומעים באמת, ולא רק מאזינים באלמה. וכמו שאומר השפת אמת, צו דם הרן, לשמוע דם דר הר, את מה שאומרים לנו, את מה שמשמיעים לנו,
כי משמיעים לנו משמיים. רק אנחנו צריכים להיות פתוחים בשביל באמת לשמוע, לשמוע את אותם קולות ולשוב בתשובה שלמה אליו יתברך. שבת שלום ומבורך.